כולם. סקסס על הבוקר? סקסס על הבוקרה. וואלה. מה חשבת שלא עלית אונליין? אני חיברתי, לחצתי, התלפלפתי, התייפייפתי, ואני לא מבין מה אריה פה צועק לי באוזן. זה היה כאילו בהפתעה, לייב בהפתעה. לייב בהפתעה. טוב חברים, בוקר טוב לכולם, סקסס על הבוקר. אתה בשידור, עידו זינגר. אלעד אדר. אתה יודע איפה אני ועידו מחר? כן, שנייה, אנחנו בפתיח של חברים, אם יש לכם אפשרות להעביר את המסך לירוק מקנאה. אנחנו שנייה, אבל בפתיח של התוכנית, אלעד אדר. אריה טוקר. כל יום חמישי, 8 בבוקר. משתפים את השידור. עידו, שיתפת את השידור? בואו נשתף את השידור, בואו נתחיל את השידור. פרגנו, פרגנו. תוכנית הבוקר העסקית מספר 1 באוסטרליה. בפלנטה. בפלנטה. אפשר להגיד כבר בפלנטה? בפלנטה. דרך אגב, כן, בוא תתחיל. אמרת עידו זינגר, מה, איפה? לא, אני לא רוצה שתקנה, אריה. חס וחלילה. מחר אני ועידו זינגר במסלול המרוצים, הראשון שנפתח בישראל, בפצאל, עם קסדות. איפה זה פצאל? לא יודע, לא, איפשהו בביקה. איפשהו בביקה. אבל... צפון. משהו כזה, כן. מחר דווקא? מחר. זה המסלול הזה שלוקחים... מחר, יום שישי. זה המסלול הזה שלוקחים 500 שקל, משהו כזה. כן, רק אנחנו דרך, אתה יודע, כל החברות של הספורט, הקונקשן שלנו טוב? לא יודע. איך רואים? תראה, אותי רואים זז מהר, אותך קצת עקור, איך זה יכול להיות? כי אתה... מהיר יותר? תעשה איזה מוב, תעשה מוב שיראו אותך. זאת אומרת, תזז מהר, מה אתה רוצה? תזז מהר. לא, עוד לא מצאתי קסדה, מי שבשידור חי רואה ויכול לתרום לי קסדה עד יום ראשון. במטוטה? במטוטה נלחם. מה קורה עם המספר הצופים? אנשים לא התעוררו בבוקר? אנשים עוד לא התעוררו. יכול להיות שזה גם מושפע מהמהירות אינטנטנט שלנו. אתה יודע, ככל שהמהירות באינטרנט היא איטית יותר, אז פייסבוק משתף פחות את השידור. ולא רק זה, גם בדרך כלל לוקח זמן לבנות קהל, בגלל שהרבה אנשים יתחילו לעשות לייבים, מה שקורה רוצה לראות שהלייב רציני ומעניין. אז הוא מקשיב ללייב. אז הוא מחכה... סבלני, רואים, רואים, לא רואים. טוב, איך עבר השבוע, אלעד אדר? חזרת מחול קודם כל. חזרתי מה... לא היית השבוע שעבר בסקסס על הבוקר. תשמע, היו המון המון מסקנות מהטיול הזה. כן. היה... התפרקה הקבוצה, נבנתה מחדש. נבנתה מחדש? כן, אתמול בערב היה ישיבת דירקטוריון. באמת. אוקיי. שינינו את השם של הקבוצה. באמת? כן. מה? זה כבר לא התא האדום, זה נקרא רוד ראנרס עכשיו. רוד ראנרס. כן. אוקיי. כמו ביבי, כזה. קיצור, אתה לומד הרבה על החיים. בוקר טוב לתומר לוי, זהו. לא רצינו להתחיל את השידור עד שתומר לוי לא פה, לא היינו רגועים. כן. אני רק מזכיר לכם, אמנם אני ואריה אוהבים להשלים פערים ככה על חשבונכם בתוכנית, אבל השאלות שלכם, התשובות שלנו, אתם צריכים להגיד לנו מה מעניין אתכם, אני יודע שתומר תמיד מכין לנו שאלות ככה. יש לכם הזדמנות של פעם בשבוע. נכון. לשאול מה שאתם רוצים. יש כאלה שאומרים פעם בחיים, אבל זה פעם בשבוע. פעם בשבוע, לא הוא יכול. תומר יכול לשאול לנו מתי שהוא רוצה. בוקר טוב לחיים. למה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה. אז אתם מוזמנים לשאול אותנו מה שאתם רוצים. בקיצור, למדתי הרבה על מנהיגות. אתה יודע שמנהיג יכול לבנות קבוצה שנים, או לבנות צוות שנים, ומספיק בטעות אחת. בין אם הוא עשה אותה בכוונת זדון, ובין אם הוא עשה אותה בטעות, שפשוט עלתה לו במנהיגות. עד כדי כך. עד כדי כך. ופשוט נוצר מהפך. להגיד לך שהיו אנשים שאולי חיכו שזה יקרה, לא יודע. אבל זה מדהים איך בן אדם היה מוביל של הקבוצה, ופתאום בהחלטה של רגע שהיא החלטה לא נכונה, נגמר. אפילו שהבן אדם התנצל, אמרו נגמר. וואו. כן. תומר רוצה שנעלה אותו לשידור, אבל אנחנו לא יכולים פה, נכון? קשוח. ממש קשוח. לא, אי אפשר. תומר ריקו, אנחנו לא יכולים לעלות אותך לשידור, הוא בטח בסניף צפון. כן. אנחנו צריכים חיים. אבל אתה יכול לכתוב לנו, ואנחנו מבטיחים להגיב. מבטיחים להתייחס. לגמרי. מה עם סקסס יוניברסיטי? הולך טוב. הולך. איך היה? איך עבר עליך השבוע? מצוין. תן לי איזה טיפ עסקי ככה לשבוע טוב. טיפ עסקי לשבוע כן. טוב. פעולה מוצלחת שהיה לכם איזה לקוח השבוע. ככה תשתף אותם במה עובד. אנחנו פה רוצים לשתף אתכם. מה עובד, מה לא עובד. נו, תומר בים, אתה מבין? יפה לו פזור.
כן. היה לנו סדנה השבוע. של מצבי פעולה. של מצבי פעולה, של נוסחאות להצלחה בעסקים, שבעצם אנחנו מלמדים על איך כל מצב בעסק, אנחנו יכולים א', לבחון אותו, וב', איך אנחנו מוצאים איזושהי תוכנית פעולה של מה אנחנו הולכים לעשות לגבי המצב הזה. אז אחד ממצבי הפעולה נקרא מצב פעולה שפע. וסיפרתי בסדנה שאחד הלקוחות שלי, שהם קוסמטיקאית, היא החודש הולכת להגיע ל-highest ever שלה, מבחינת המחזור הכי גבוה. למחזור שהיה הכי גבוה אי פעם. ואחד מהשלבים כשאתה נמצא בשפע, זאת אומרת שיש לך שהמחזור שלך עולה בתלילות למעלה, זה גם לגלות מה עבד ולחזק את זה. אז כשהתחלנו לבחון מה עבד באותו חודש, אז אפשר לראות שלושה דברים שהם דברים מרכזיים. הדבר הראשון זה, היא עובדת עם חברת קוסמטיקה בשם חווה זינגבוים, למי שמכיר. חברת קוסמטיקה גדולה, גדולה בישראל, מאוד, כן. גדולה מאוד. ואחת הפעולות המוצלחות שראינו, זה שהמדריכה של חווה זינגבוים מגיעה ליום מכירות מיוחד באותה קליניקה. וואו. ואז ביום מכירות הזה עושים מכירות של 30, 40, 50 אלף שקלים. צ'צ'ינג. צ'צ'ינג, מה שנקרא. אבל גם שמנו לב לטעות שעשינו. אותה קוסמטיקאית היא ככה מאוד לא רוצה לתת דברים, נקרא לזה ככה, בחינם. ובמפגש הזה, מה שהם עשו, הם חייבו לקוחות לקנות שני מוצרים ב-1,000 או 1,200 שקל עוד לפני שהם מגיעים למכור. יו. זאת אומרת, אתה רוצה לבוא שאני אמכור לך? אתה רוצה לבוא לפגוש את חווה, תקנה מראש כרטיס כניסה, זה שני חומרים של חווה. זה לא של חווה, זה המדריכה של חווה. המדריכה של חווה. אבל כן, אם אתה רוצה שלבוא, שאני אמכור לך, אתה קודם כל צריך לקנות כבר ב-1,000 או 1,200 שקל. אז הם... זה כבר עוצמה, אתה יודע, כאילו... כן, אבל אני כיועץ פחות אהבתי את הרעיון, ופעם שעברה שאותה מדריכה הגיעה, אז היה מחירות ב-30,000 שקלים יותר, בגלל שנתנו כן משהו במתנה למי שתגיע. ואז באו הרבה יותר. ואז באו הרבה יותר והיה יותר מחירות. אז הדבר ראשון, ידענו שזה פעולה מוצלחת שהמדריכה מגיעה. דבר שני, אמרתי, טוב, אני רוצה לחזק את הדבר הזה איכשהו, ולאותה לקוחה היא טסה לשבועיים לחול, תשימו לב איזו עוצמה של עסק. היא טסה לשבועיים לחול, ובשביל שיהיה לנו ככה, אחרי שהיא חוזרת מהשבועיים האלה, שהמחזור יהיה חזק, אמרנו, היא בת 50, בגלל זה היא טסה לחול. ואמרנו שאנחנו נותנים 50 טיפולי פנים במתנה, וקראנו לזה, יש את הקרם החדש של חווה, פרופסי פלוס. פרופסי פלוס. קראנו לזה בשם שונה, קצת שונה, נקרא לזה ככה, זה היה יציאה מהקופסה, וזה מה שהוביל אותה. הקפיץ. הקפיץ ממש, כי בעצם נתנו איזשהו טיפול במתנה, 50 טיפולים במתנה, לכבוד היום הולדת 50, והרבה אנשים הגיעו, היה להם יחס סגירה של משהו כמו 50%, משהו מטורף. וואו, אז אני אספר לך משהו, אתה יודע. סליחה, חשבתי סיום. הדבר השלישי, הפעולה המוצלחת השלישית, זה באמת לתת את החינם, והרבה אנשים לא מבינים. אני גם ראיתי איזושהי תוכנית לפני כמה ימים, על מישהו שבעצם, לא חשוב שמות, שהוא התעצבן בגלל לקוחה שלו. בוא נגיד שאתה יועץ עסקי אלעד. כן, נגיד. נגיד. יש לך לקוחה בשם ציפי. עכשיו ציפי קבע פגישת עבודה, ואותה פגישת ייעוץ, מה שנקרא, ללא עלות, רק בשביל למכור את השירותים, ואותו לקוח לא הגיע לפגישה עם ציפי. אז אותו יועץ עסקי, אלעד יועץ עסקי, מתעצבן בשידור חי, ואומר שהזמן שלנו שווה כסף, ואל תבואו לפגישות אם אתם לא משלמים לי כסף מראש, שפגישת ייעוץ עולה כסף, שכאילו פגישת הבחנה כן. עולה כסף. ואני, האמת שקלטתי סרטון ועדיין לא העליתי אותו, אולי אני אעלה אותו היום בערב, על זה שבואו לא נחיה קצת בסרט, בואו לא נהיה בסרטים. בואו לא נחשוב שאנחנו לא יודע מי. תקשיבו, אתם, רוב האנשים, אתם לא מכירים אתכם, לא יודעים מי אתם. הסיכוי שמישהו ישלם לכם על פגישת ייעוץ כדי שאתם תוכלו למכור לו, זה בגין איפשהו, איזושהי פנטזיה. לא, אני לא אומר שלא. תשמע, יכול להיות שעכשיו אם אני one man show ואני יועץ ואני מכיר כאלה שאין להם יכולת להגדיל, אז כשהם רוצים לצמצם ולסנן מי הלקוחות הרציניים שלהם... זה לא המצב, זה לקוחה. שנייה. אז מה שהם עושים, הם כאילו אומרים, רגע, אני פגישה איתי עולה, סתם אני אומר, 200 שקל, תרצה לקנות ייעוץ, אני אקזז את זה מזה,
וככה מסננים את הבררה, אבל זה לא הדרך להגדיל עסק, זה דרך למקסם מישהו שהוא קטן. זה נגיד, כן, שאני קטן, אני יש לי קפסיטי לעשרה, אז אני מתחיל לעלות לאט לאט זה. זה כמו סטודיו לכושר שאנחנו עובדים איתו, שבגלל שהקפסיטי שלו כבר כמעט מלא, הוא חושב על לעלות מחירים ופשוט להתחיל לצמצם. נכון, או לעלות הרווחיות. כן. יש לנו פה שאלה של חיים רז, ואז תזכיר, ספר לך מה היה במסעדה בברלין. טוב, אבל היה מספיק זה? כן. מספיק טוב הפעולות מצליחות. נשמע פגז. חיים אומר, מה עדיף במחירה? לעשות פינג פונג בין אנשי מחירות? מה זה אומר? נגיד בפולו-אפ, עכשיו אני צריך לעשות פולו-אפ על הכוח, על רכב, חיים רז יש לו את ענק הרכבים בראשון. כן. האם עדיף לי לעשות פינג פונג, או האם עדיף לי שבן אדם אחד יפנה לבן אדם כל פעם מחדש? אז תראה, אני אגיד את זה ככה. גם וגם, ואני אסביר. רוב התקשורת צריכה להיות עם הבן אדם שהיה איש המחירות, עם הלקוח. למה? כי נוצר בהם איזשהו קשר, איזושהי הסכמה, הם התחבבו אחד על השני. היה פה איזשהו קשר שנוצר בתהליך המחירה, והוא מכיר את יוסי שטיפל בו. עכשיו, יוסי צריך להמשיך איתו את הקשר ולהיות איתו בקשר רוב הזמן. מה שכן עושים מדי פעם, קוראים לזה מה שנקרא שיחת מנהל. בוא נגיד שאני לא הצלחתי לסגור את יוסי, ואתה מתקשר אל יוסי בתור מנהל שלי ושואל, תגיד לי, מה היה בפגישה? איך זה שאתה עדיין לא לקוח שלנו? ומקבל מה שנקרא מידע מודיעיני. אתה לא מנסה לסגור אותו בשיחה הזאת, אלא אתה פשוט מקבל מידע מודיעיני ומעביר לי את המידע הזה כדי שאני אוכל לטפל בלקוח. אבל כל מזה שיחת הנהלה. זה מה שעושים וזה... אני תומך בזה ב-100%. אני אומר, בן אדם אחד צריך לדחוף, לדחוף, לדחוף. מדי פעם שזה לא עובד, להביא שיחת מנהל או מישהו מבחוץ. אם לא עובד לגמרי, יש עוד דבר שקוראים זה להחליף ידיים. להחליף ידיים זה אומר, אחרי שהבן אדם מיצה את כל האפשרויות שלו, אני מתקשר אליו, בוא ניפגש, מחליפים, אנחנו. ומחליפים בן אדם. עכשיו אני רוצה לספר לך, תשמע, הייתי במסעדה בברלין, שנחשבת מסעדת הבשר הכי טובה בברלין. לא משנה שמות. איך קוראים לבשר הזה? אתה חייב להזכיר לי? קומבו. לא, קובו ביף. קובו ביף. קובו ביף. זה... בשר שעולה... אלעד הביא 10 קילו של קובו ביף מברלין. זה בשר שעולה 115 יורו ל-100 גרם. נו, מה זה קילו? שמעתי על מישהו שמכר פרה של קובו במיליון דולר. וואו. לא יודע אם זה אמיתי, אבל... אלעד, בוא נשקיע בפרות. תאמין לי. בקיצור, תשמע איזה מלצרית מקצוענית. ובאו... קודם כל, היא פשוט ידעה לעשות את העבודה שלה בצורה בלתי רגילה ולהוציא מהשולחן פי שתיים כסף יותר משהו. בוא תספר לי. קודם כל, באו והיא אומרת, אני רואה שאתם רק גברים, מעולה, אז אני האישה היחידה, אני הולכת לנהל אתכם היום. ככה היא אומרת. עכשיו, שתבין, זה איזה... היא 1.88 מטר ענקית כזאת, גבוהה. מה זה ענקית? דובי? לא, דווקא בכלל לא. גבוהה כזאת גדולה. היא הייתה גדולה פשוט. ואז תראה מה היא עשתה חכם. היא מסתכלת על השולחן והיא אומרת, מי מנהל פה את השולחן הערב? זאת אומרת, היא לא אמרה אחד אחד. היא שאלה, מי מנהל פה את השולחן הערב? תבחרו מנהל. מי הגבר? כן. ואז הצביעו על איזה בחור, ואז היא הלכה ודיברה איתו וסגרה איתו את העניינים. במקום לעבור אחד אחד, ואז מה היא עשתה? במקום לשכנע אחד אחד, עכשיו תבין מה היא עשתה, איזה תרגיל. מנה במסעדה עולה בין 40 ל-60 יורו בממוצע. היא הלכה ודיברה איתו ואמרה לו, תשמע, בוא תשמע לי, בשביל להוציא בשר שכולם יהיו מרוצים ולכולם יהיה טעים, ואני רואה שאתם פה לא מעט גברים, בוא נוציא לכם קומבינציות. והיא בעצם שכנעה אותו, הרבה יותר קל לסגור בן אדם אחד מאשר 14 גברים רעבים. ואז הוא הודיע לכולם, חבר'ה, אני מזמין לכולם ככה וככה. ומה שהיא עשתה, היא פשוט התחילה להוציא לכולם את המנות. עכשיו, כשאתה מזמין את הקומבינציה, אתה לא יודע באמת כמה זה הולך לעלות, כי מוציאים מגוון של בשרים, אז כבר מוציאים מגוון של מנות ראשונות, וכל דבר היא סידרה איתו. ואז היא אומרת לו כזה, נראה לי נגמר המים, אני אביא עוד מים לשולחן, נכון? בום, מפרק את 4 בקבוקים. אתה יודע, כל דבר... וואו. מביאה, ואז איך שהיא גומרת לעשות את ההזמנה והולכת, תקלוט, עושים החלפת תפקידים, ומגיע מישהו אומר, אני מלצר היין שלכם, אני אעזור לכם לבחור יין מתאים לארוחה. עכשיו שתבין, אם קודם אכרה לך הבחורה את הבשר, עכשיו מגיע מישהו כאילו זה מישהו אחר. בארץ לא מבינים דרך אגב שמלצרות זה מחירות. ממש, נכון. זה מחירות. הם חושבים שזה מחסנאות, זה כזה לקחת הזמנה. כן, זה... תקשיב,
אז הוא בא, לוקח את ההזמנה, נותן טעימות, מלטף, בסוף, טק, הביא שני בקבוקים, כל בקבוק 150 יורו. וואו. וזה היין הזול שם במסעדה. טוב, מפה לשם, שתבין, מנה ממוצעת עולה בין 40 ל-60 יורו לאדם, היינו 14 איש. כמה יצא לאדם? בסוף? 160 יורו לאדם. כשאם היית אוכל, היה יוצא לך 60 יורו. 70 יורו, בגלל האומנות של אותה מלצרית, בגלל הדרך שבה ידע לטפל בזה, חבל הזמן. לא רק זה. וואו. מגיע הטיפ, מה היא עושה בטיפ? בדרך כלל מלצר בישראל נותן לך את החשבון והולך. נכון. היא נותנת את החשבון ומחכה ליד החשבון. קצת כמו המלצר... שלא יהיה לך לא נעים. כמו השליח של הפיצה, שהביא את הפיצה וכזה לא הולך, היא מביאה את החשבון והיא עומדת ליד. בכל יש להם פטנט, כי זה ה... אתה יודע, יש להם לצורך העניין ארנק כזה, שהם נותנים לך ישר את העודף, אז היא עומדת ליד, ואז לא נעים לך, אתה יודע, מוציאים יותר. אז בקיצור, היא עשתה שם אומנות המחירה, וזה היה תענוג לראות איך היא עשתה את זה בחן וביופי, וזה לא הפריע לאף אחד, וזה שהיא נתנה לנו יחס טוב ושירות טוב וחבל הזמן, כולם היו מרוצים, אפילו שחיכינו שעה וחצי לאוכל. שעה וחצי לאוכל, אפילו שזה היה בקומבינציות והכל, שעה וחצי חיכינו לאוכל. וואו. כן. טוב, יש לנו פה שאלות. נכון. לא, אין שאלות, רק תומר כתב סימן שאלה. מדהים איך שומרים על העקביות הזאת. איזה עקביות, על מה דיברנו? על התוכניות שלנו. זה מה שאני הבנתי. של סקסס על הבוקרן? נכון מאוד. פשוט קובעים את זה ביומן. מתי פעם נעיתי שאל שאלה בשידור? ראית מה זה? זה פשוט קובעים ביומן, יאיר, וזה מתקיים. נכון. דרך אגב. מה שאני... בוא נחזור לרגע לאותה קוסמטיקאי. מה שאני הולך ליישם איתה החודש, חודש הבא, צריך להעלות את זה. נכון. אני לקחתי את זה גם מעסקים אחרים שעשיתי את זה אצלם. מה שאנחנו הולכים לעשות, זה פעם ראשונה שקוסמטיקאית נראה לי תעשה את זה אי פעם. אנחנו הולכים לעשות תחרות. תחרות לידים? או... לא. איזה? תקשיב, לא, זה סוג של הגרלה. אבל בהגרלה הזאת יש שלושה פרסים. פרס ראשון, סופש ביוון, טיסה פלוס מלון זוגי. פרס שני, צימר בצפון, סופש. פרס שלישי, טיפול פנים מתנה. מה שצריך לעשות זה לקנות משהו, מוצר או שירות באותו החודש. עכשיו, איך זה הולך? למה לא לעשות עם האשטג? תקני ותתייגי באינסטוש או בפייסבוק, ואז ממי שיתייג, ואז אתה גם מרוויח פרסום. אין בעיה, אבל בוא תראה את זה. אין בעיה, ברור שנעשה את זה. דיברנו דרך אגב בפגישה על אשטג, אבל קנית מוצר או שירות קטן, נגיד ב-60 שקלים עשית גבות, מספיק שעשית גבות, הוצאת עוד 60 שקלים אצלי החודש, יש לך פתק. הוצאת שתי דברים, יש שתי פתקים. קנית חבילת טיפולים, 10 פתקים. כאילו, אני מעלה את, אוקיי. את הזה, אתה יודע, בבד הבא. מה שיפה זה שכל כל לקוחה בעצם שמגיעה, וגם אם היא בחבילת טיפולים, והיא פשוט רק באה לעשות טיפול ולא התכוונה להוציא כסף, שמעת על ההגרלה שלנו. מה עם הקרם פנים, זה אולי נגמר, מה עם הקרם לחוט, מה עם הסבון לפנים, מה עם זה, אולי תעשי גבות, אולי... תביא כסף! עשינו חישוב, המינימום שצריך להיות כתוספת למחזור מדבר כזה זה 50 אלף שקל, בוא נראה. יאללה, עדכון בתוכנית בוקר של עוד 4 שבועות. איזה. לגמרי, בוקר טוב לך, הרמתי. אתה חייב תמיד להביא את זה, את הבד הבן. כל הזמן. אתה יודע ש... בסדנה שהייתה סדנת מצבי פעולה, יש שם מצב פעולה שהוא נקרא מצב פעולה נורמל. נורמל זה כשהעסק שלכם נמצא במצב עלייה שגרתית הדרגתית, לא סטגנטית, לא תקוע. זה סלו מושן. לגמרי. כן. ותוך כדי שאני, אתה יודע, השלב הראשון זה במצב פעולה נורמלי, אל תשנה שום דבר. נכון. ואנשים לא מבינים מה זה אל תשנה שום דבר. כשהולך לך טוב בעסק שהכל בסדר, אל תשנה שום דבר, זה כך נייר פרגמנט, ובוא תעתיק מה עובד לך באמת. וישב בחור בסדנה, והוא בא אליי אחרי זה, הוא אומר, תשמע, אתה לא מאמין מה עשית לי. אני אומר לו, מה? הוא אומר, הייתה פעולה שפעם עבדה לי המון המון המון, לאט לאט עשיתי שינויים, ושכחתי שבכלל הפעולה הזאת הייתה קיימת. זה הפעולה שעזרה לי להצמיח את העסק שלי, זה מה שעבד לי, ובסוף פשוט החלטתי לנטוש אותה. והוא אומר, עכשיו אני הולך מיד להחזיר את זה. וקורית תופעה כזאת שבעלי עסקים, מתי הם מטפלים בעסק שלהם? או לרוב כשרה. כשרה. כשיש איזה בעיה. אז בסופו של דבר מה אני בא להגיד לך? שכשטוב,
כשהכל הולך בסדר, בוא תסתכל מה אתה עושה שהוא מוצלח. זה, דרך אגב, היו הרבה אנשים בסדנה שלא הבינו את זה עד הסוף, כי הרבה מאוד אנשים חושבים שאל תשנה דבר, זה בוא נגיד, הוצאתי 5,000 שקל על שיווק, אז בוא נוציא אותם 5,000 שקל. ואני הסברתי להם שזה, ואני מסביר גם לכם, זה ברמת הפעולות, זה ברמת התמונה בפייסבוק שעבדה, זה ברמת הניסוח שעבד, פשוט לא משנים כלום. לגמרי. בסדר, זה כאילו, זה ממש ככה, אנחנו יכולים לעשות טעות קטנה, להחליט, לא יודע, להגיד, בא לי, לא יודע מה, לרענן את התמונה, כבר הפרת את מצב הפעולה נורמלית. נכון. כי שינית. אני יכול לספר לך עוד משהו, אתה יודע, אנחנו תמיד, תמיד, תמיד מדברים על התמדה, נכון? כמה חשוב התמדה. ו... אנחנו מתמדים כבר 108 תוכניות היום. לגמרי. מדהים, אה? שזה מעל שנתיים. כן. אני יכול להגיד לך, היה מעניין פעם לעשות קליפ של כל התוכניות שלנו, ואז לראות איך השתננו בשנתיים האלה. אתה יודע שהתחלתי דיאטה? כן? כן. יאללה. היעד זה 15 קילו תוך 3 חודשים, ואז תוך 3 חודשים תראו אותי פתאום. אתה עושה משהו לבד או... דיאטה, כנראה שלאכול בבוקר כריך בארומה, בצהריים, לאפה שוארמה, ובערב אגנדז, זה לא עוזר למשקל. למה? מתי בצלם אתה אוכל אפות? קוריאה, אריה, בחדרי חדרים. אז אני מרגיע. אכלתי הבוקר טונה וגם בה. לא, אני פשוט לא מבין למה אתה לא משתף אותי בזה. בוא תעשה איתי ביחד. מי מצטרף אליי לדיאטה? 15 קילו תוך 3 חודשים, זה היה. בקיצור, התמדה, תקשיב. יש איתנו בחור שנסע איתנו בטיול, שהשווי שלו כבן אדם זה היום 1,000,000,000 שקל. נחזור על זה שוב? שווי של בן אדם, 1,000,000,000 שקל. אתה צריך לדעת עם מי להסתובב, מי החברים שלך. מה שמדהים שעד לפני 15 שנה לא היה לו כסף. והוא לא סטארט-אפ ולא הייטק. אבל מה שקרה, אבא שלו הקים את המפעל בשנות ה-40-50, אבא שלו לא הרוויח כסף. והם התמידו והתמידו והתמידו. ואז שאלתי אותו, תגיד, מה היה השינוי? אתה יודע מה היה השינוי? הוא סיפר לי שבתקופה שלהם, בתחום הזה, הם היו עושים הרבה ייצוא, וככה הם היו שורדים. ופתאום היה מצב סכנה, כי הפסיק הייצוא, זה כבר לא היה משתלם, התחיל יבוא לארץ, וכל מי שהיה בתחום שלו, העבודה התחילה לרדת. ואז מה שקרה, הרבה עסקים בתחום שלו פשוט התחילו לסגור, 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 עד שנשארו בתחום שלו 3 עסקים. זה הכל. ומה שהוא עשה, הוא שרד, ולא רק שהוא שרד, הוא המשיך לדחוף. הוא המשיך לדחוף, הוא המשיך לדחוף כל הזמן. ואז הוסיף עוד מוצרים, ואז ייעל, וייעל עוד יותר, וייעל עוד יותר. בשלב מסוים גם הנפיק את העסק בבורסה. וואלה. כן. והיום העסק הוא שווה כבן אדם 1,000,000,000 שקל על החלק שלו. וואו. כן. הלוואי עלינו. אנחנו עובדים קשה כדי להגיע. לא שהילדים שלנו יהיו שווים 1,000,000,000 שקל, שאנחנו. אני גם מוכן חצי-חצי. חצי מיליארד או חצי מיליארד. תקשיב, בסופו של דבר זה התמדה. כמו בכל דבר, אנשים מחפשים מהר, קוויקי, זה לא עובד ככה. יש לנו שאלה. כן. קודם כל אשתך רשמה שאת השאלות... את השאלות שלה שואלת בפרטי. כן, שולחת לידות פרטיות שאנחנו במיטה. כן. אוקיי, אתה ידוע בתור אחד... עקבי מאוד, ואלוף בהצבת ידים ומתכנן זמנים. מסקרן אותי מאוד אם במבחן הדיאטה תצליח. יאללה. עכשיו אתה חייב לעשות את זה, אלעד. לא, אני חייב את זה לעצמי, ואני, להבדיל, אני להבדיל, כשאני מחליט, אני עושה, אני לא צריך להציר לכל העולם בשביל זה. אתה יודע, קרה משהו ממש מוזר, בטח מומחי הדיאטות יגידו לי את זה. אתה יודע שכשלא הייתי בדיאטה, כל הזמן חיפשתי מה לאכול. כשאני החלטתי שאני עכשיו הולך לרדת במשקל, אני פתאום לא רעב, אתה יודע? באמת? ממש, כאילו... זה החלטה, זה בעיקר בראש נראה לי. חזרתי מחול, אשתי היקרה הכינה לי ארוחת בוקר, וחזרתי הביתה, אמרתי, לא אכלתי יום צהריים, שכחתי, כאילו, לא הספקתי, לא יודע, לא הייתי רעב. אז נכון, אכלתי ארוחת בוקר מאוחרת כזה, 10:30, 11, לא 6:30 בבוקר. אבל בסופו של דבר, כן, חיה זוכרת אותי כבר, חיה לכוכב עתיקה, זאת אומרת, כבר הצלחת פעם אחת. נכון? כשאני מחליט, אני מצליח. ודרך אגב, החלטתי בידים להשמין. זה דרך אגב, פרופו מצבי פעולה. ביום שהפסקתי דיאטה, זה יום שהתחלתי לעלות במשקל. כי או שאתה עולה, או שאתה יורד. אין באמצע. במקרה הזה זה גרף הפוך.
החלטתי להשמין. שאל את אשתי, החלטתי להשמין. למה? מה? כי אמרתי, טוב, יאללה, אני הפסקתי, דיאטה לא אכפת לי עכשיו מהמשקל שלי, התחלתי לטחון. זה ממש פשוט להשמין. איזה, של... איזה כיף זה לטחון. כן, האמת שעכשיו אבל בא לי רזה, לא יודע, פתאום הפריע לי המשקל, אני מרגיש כבר אני בן 40, מבוגר, אתה עוד לא 30, נכון? אני 30. תראו את הרי, עוד לא 30, למה אתה מתכנן? בספטמבר. בספטמבר, ילד, נו. ילד? הילד הזה יקבל. תגיד לי, מה לדעתך, עכשיו אני יתקיל אותך, מה לדעתך יהיה הטרנד השיווקי החם בחצי שנה הקרובה? הטרנד השיווקי החם? כן. תשמע, העולם הזה הולך לוידאו וזה לא הולך להיפסק. זאת אומרת, לא יהיה משהו, לפי איך שאני רואה ושמתפתח, שיהיה משהו אחר חוץ מוידאו שילך ויתחזק ויתחזק ויותר אנשים ייכנסו. אתה אומר, יגיעו פעם פרסומות לשידורים החיים? יש כבר. בשידורים חיים? בשידורים חיים. לא בוידאו. יש כבר אנשים שעושים את זה על ידי תוכנות חיצוניות שהן בעצם... יודעים להחליף בין המצלמה שמשדרת עכשיו לצורך הדוגמה את השידור שלנו לבין המחשב שמריץ סרטונים, אפשר לעשות את זה, יש תוכנה שעושה את זה. כן. אז יש כבר פרסומות כאלה שעושים בלייב משהו. תוך כדי לייב, פשוט בום, להעלות פרסומת. כן, וכבר נכנס בפייסבוק העניין הזה של פרסומות בתוך הוידאו, כי... תגיד לי, אנחנו השקנו עכשיו את האוניברסיטה, כן. אתה יודע. מי שלא יודע, השקנו אוניברסיטה אונליין, זה נקרא Success U, וזה בעצם הקלטות של קורסים שלנו שאפשר לעשות אותם אונליין בעלות מצחיקה, ממש פחות מעשירית ממה שעולה ייעוץ עסקי. והחשש שלי זה שהרבה אנשים יהיו עצלנים לעשות את הקורסים. זה הבעיה של רוב האנשים. מה הפתרון? תראה, מבחינת איך שאתה יכול לקחת על זה את האחריות, נקרא לזה ככה, זה כן לדאוג ולראות שאותו בן אדם, לנסות אם הוא לא נכנס לאוניברסיטה, אז לשלוח לו אס-אמס, לשלוח לו מייל, במידת הצורך אפשר גם להתקשר. אפשר באמת לקחת אחריות מלאה מהצד שלך כספק שבאמת נותן לו את הידע. אבל יש את האחריות גם של הצד השני, אם אתה רוצה ללמוד משהו ואתה באמת רוצה... לקבל את הידע ואת הידע. לדעת את זה וליישם את זה, אז אתה צריך לדעת שאתה צריך להשקיע גם זמן וגם כסף. אומרים, יש אנשים שאומרים אין לי זמן ואין לי כסף, ואם אתה לא תשקיע זמן וכסף, אף פעם לא יהיה לך זמן וכסף. נכון, לגמרי. בסדר, זה אחד המשפטים שאנחנו אוהבים. אני חושב שאתה יודע, אנשים חושבים שלהצליח זה בא בקלות, והם לא מוכנים לעבוד קשה בשביל זה. או שזה עניין של מזל, אין מזל בעסקים. יש לפעמים משהו שקרה טיפת... יש פעולות נכונות. יש טיפת מזל, אפשר לקבל טיפת מזל. אתה יודע מתי המזל מגיע? שאתה עובד קשה. כשאתה עובד בשבילו. בדיוק. כשאתה עובד קשה, מגיע מזל. אין איזה משהו... אתה יודע, התחלתי קצת להתעניין בזמן האחרון ממש להיכנס בתחום הנדלן. ואחד האנשים שאני עוקב אחריהם, הוא אמר משהו מאוד מאוד מעניין. שכשהוא עושה השקעות נדלן, הוא מחפש איפה להשקיע את הכסף שלו, אתה יודע ליד איפה הוא מחפש את, את הנדלן שלו? תנחש. אם אתה עכשיו, תחשוב שם. אוניברסיטאות, מכללות. אז יפה, מה שהוא אומר על אוניברסיטאות והמכללות, הם כבר נהיו לא רלוונטיים לאט לאט. כי כולם הולכים שם. כולם הולכים לאונליין. מתישהו האוניברסיטה תהפוך להיות לא רלוונטית. אוקיי. אם אתה קונה נדלן, אתה לא קונה נדלן לשנה, שנתיים, שלוש. נכון. עוד 30-40 שנה אומר אוניברסיטאות, בטוח, לא בטוח שהם יהיו רלוונטיות ולא בטוח שלא ייפול שם. מה לא ישתנה אף פעם? תרסה רגע לחשוב, איזה מקום, ליד איזה מקום, הוא תמיד יהיה שם, לא משנה מה. בתי חולים. אבל אנשים הולכים למות. שנייה, אבל בית חולים הוא לא מקום קבוע. הוא מקום קבוע. יעבדו שם באופן קבוע. גם, לא, ברור, יעבדו שם באופן... בשביל העובדים. גם יעבדו שם באופן קבוע, וגם יש את החבר'ה המבוגרים שרוצים להיות קרובים לדבר הזה. הרופאים, האחיות, הכל ה... העובדים בפנים של החנויות, של אתה יודע, כל מה שיש בפנים, זה תמיד יישאר שם, וזה במימון מדינה. מה עם בתי ספר? בתי ספר, בני ילדים? אתה לא יכול לדעת מה יהיה שם. למה? כי בעתיד ילדים ילמדו אונליין? לא יודע. אתה לא יודע, אתה לא יכול לדעת, אבל בתי חולים תמיד יישארו. מישהו צריך ללכת. לא נגיד זה מעניין, אבל אני יכול להגיד לך שיש פה אקראיות מסוימת, כאילו, אישה שבאה ללדת בטח לא תקנה דירה,
זקנים, אז אולי ילכו לבית אבות, אולי כבר לא ילכו לבית חולים. לא, אבל... גיאוגרפית רוצים לגור קרוב. תחשוב כמה, בוא נגיד כך בית חולים, סתכל על בתי חולים בארץ. כמה עובדים יש שם? כמה עובדים יש שם. אנשים רוצים לגור ליד המקום העבודה שלהם. נכון. ותמיד יהיה שם תחלופה. תמיד. כן. זה כן, אבל אתה יודע, אין שם כל כך הרבה עובדים. תלוי באיזה בית חולים. אם יש לך מרכז שהוא מרכז הייטק. קח את בית חולים ביילינסון. אתה אומר אלפי עובדים. קח את, איך קוראים לזה, נו, סורוקה בבאר שבע. בתי חולים ענקיים, מה קרה לך? וואלה. אלפים עובדים שם. אתה אומר להשקיע בבתי חולים. ליד, ליד. בוקר טוב לסרג', לתומר, לאריאל, ממדי זיבה. ליד, מדי זיבה. אני אומר תמיד מדי זיבה, ובסוף כתוב מדים זיבה. מעניין מה נכון. מעניין. מדהים. תגיד לי. כן. הרצאה, אתה מגיע היום? אני לא. היום שהוא מולדת לבן שלי. אני יודע. הוא בן 12. אתה יודע מה זה? 12 זה כבר גדול. 13 זה בר מצווה. עוד מעט הוא הולך לצבא. לא, זה ממש גדול. כן. מה אתם מתכננים לבר מצווה? זה משהו מטורף. לא יודע. תכנן לו בלום. בוא, אני אזמין אותך לארטיק בזה. קופיקס. חוגגים לו בקופיקס. מה שאתה רוצה. נתתי לו 60 שקל, אמרתי לו שהזמין מה שבא לו. מה שאתה רוצה. כזה, מה שאתה רוצה. היום יש הרצאה של שיווק בדואר אלקטרוני. דואר אלקטרוני, אנשים חושבים שהוא מת, שנגמר, שאנשים כבר לא פותחים את זה, שזה הולך לספאם, מיליון ואחד דברים, אז נכון. שהכל נכון, רק תראה איך עושים את זה. רק בוא נראה איך אנחנו עדיין יכולים לנצל את זה בצורה נכונה, איך אנחנו יכולים לעשות שיווק חכם, איך אנחנו כן יכולים לחדור את הדבר הזה, כי יש... אנחנו נראה להם גם את הנוסח, איך כותבים נכון קופירייטינג של אימייל, איך רוצים אם הוא יחדור מתחת לרדאר. עשינו את האימייל הזה שלושה ארבעה פעמים אני חושב, והבאנו מעל 200 פגישות כל פעם. כל פעם זה אימייל שמייצר, זה 180-200 פגישות. כן. לידים לפגישות מהדבר הזה. חמים. חמש. מה שמזכיר לי שלא עשינו אותו הרבה זמן, אולי נוציא אותו היום. עשינו משהו דומה. נדבר על זה אחרי זה, אנחנו לא נדבר על זה. 0-3-5-6-1-5-200. אם עוד לא נרשמתם. 0-3-5-6-1-5-200. אני מזכיר לכם, לגבי המבצע של הספרים. הרבה אנשים קונים ספרים בקומבויים. דרך אגב, עדיין אתם יכולים לשאול שאלות, עוד לא סיימנו, זה לא עכשיו לא, הפך נכון, פרסומת לא, של לא. הסוף. אבל עדיין אנחנו... בין לבין, הפסקת פרסומות. בדיוק, כן. יש עכשיו מחירות ללא כפפות, פלוס רומן בשיווק ב-129 שקלים. מחירות ללא כפפות, רומן בשיווק, לגדל אריה, 169 שקלים. זה הכל? זה הכל. אנחנו מפסידים עליהם. מחירות ללא כפפות, רומן בשיווק, לגדל אריה, והספרון שלנו, 28 דרכים לגיוס כוח אדם. איך להזזר, מוצאים כוח אדם טוב. 198 שקלים. זה הכל. חבל על הזמן. מי שרוצה יכול לבוא לקחת, מי שרוצה משלוח, זה עוד 19 שקלים, חברים. חינם. Success University. Success 49 U. שקלים. Success U, COIL. 49 שקל. כל התוכן שלנו פתוח בפניכם. יש לנו, וזה דיברתי על זה, על מישהו, בלייב דרך אגב, יש לנו כל רמה של, זה אתם יכולים ליישם בעסק שלכם דרך אגב. כן. יש לנו כל רמת מחיר בעסק. זה, וזה הפיתוח העסקי הזה שאנחנו גם עושים, וזה ברמה של בחינם, שעכשיו הם צופים בנו ומקבלים ערך, ונתנו ערך, ונשאם לכם כל הזמן. זה טיפ חשוב, תקשיבו טוב. אנחנו כל הזמן נותנים ערך, יש לנו, אפשר לקבל אצלנו בחינם, אפשר לקבל, אז לעשות אצלנו את האוניברסיטה שזה 49 שקלים, אפשר לקנות ספר ב-79 שקלים, אפשר לעשות את האוניברסיטה אחרי זה שזה 490 שקלים או 590 שקלים, ואפשר לעשות אצלנו ייעוץ עסקי גם ב-300,000 שקל בשנה, בסדר? הכל מהכל, מה שבא לכם? יש לי כל רמת מחיר, כל בן אדם שיבוא... בוקר טוב לאלה, לאדווה, לאופיר. כל בן אדם שיבוא יש לי מה למכור. רק אנשים באלף מצטרפים לאחרון, שומת לב? למה? כל האנשים עכשיו לזה, יצא ככה, אמיר, אדווה, אליה? אלה. אלה? אופיר. אלה. אז יש, אז זה... חבר'ה, אנחנו מחכים לשאלות שלכם. זה חייב שבכל עסק יהיה כמה שיותר מוצרים. נכון. אז מה אתה אומר אצל חומוס לצורך העניין? אופיר חנן יש לו את החומוס הירדני והפול. כן. בכפר סבא. כן. אז מה ירמות מחיר שלו? הוא יכול לעשות גדלים של החומוס. נכון. סמול מדיום לארג'. האמת שרק זה כבר הגדיל את המחיר, כי אתה בא אליו, יש... אתה רוצה להגדיל למדיום? לא, אתה יודע, זה יכול להיות כזה... רעב, בא לי לטרוף, או אני מרגיש אמיץ. איזה מנה בא לך? יפה.
ואז כאילו, תן לי את ה... אני מרגיש אמיץ, תן לי את המנה הזאת. אני אמיץ, תן לי את הזה, אתה מביא לו פיילה כזאת. משהו ענקי כזה, קומבו. יש, אפשר לעשות מנות משפחתיות. לגמרי, אפשר לגוון בטעמים של החומוס, כאילו כל מיני תוספות כאלה, אפשר לעשות הרבה דברים. חומוס אנשובי. איכס. אנשובי זה אחד הדברים שאני לא סובל. אף פעם לא אכלתי אנשובי. באמת? אז תטעם, אולי תיגאל גם. אולי תיגאל גם. תהיה אופטימי. צלחת חומוס ענקית משפחתית, פלאפל, 8 פיתות, קומבו, כמו שעושים פיצה משפחתית, חומוס משפחתי. אתה יודע שזה סטארט-אפ. חומוס משפחתי, 89 שקל, אני שולח לכם קילו, מעל קילו. Buy one, get one. עם תוספות, סנוברים והלימון וזה, כל הדברים ליד, מנה משפחתית. שמע מדהים. חומוס אירוח, לאירועים. אתה מקבל פיתות חתוכות לרבעים, חומוסים, הכל מחולק לך יפה. רק תבוא תיקח. רק תבוא, ופלאפלים. חומוס טיול שבת. בקיצור, כל מוצר אפשר לקחת, לפרק אותו, ולדאוג שיהיה לך את כל המרכיבים. לגמרי. מה רציתי להגיד להם עוד? רציתי להגיד להם עוד משהו. מה רציתי להגיד להם? שגיל יצטרף אלינו. חברים, אם למישהו יש כסדה להביא לי... כן. צריך כסדה למחר. מה שרציתי להגיד לכם, כן. זה שבעוד יומיים או שלושה, משהו כזה, יעלה פודקאסט של סקסס על הבוקר. תסביר מה זה בחינם. פודקאסט. פודקאסט זה בעצם אפליקציה, בסדר? שאתם, יש אותה גם... רגע, העלית כבר לסאונד קלאוד כמה, לא? יש בסאונד קלאוד הכל. בסדר, מי שיודע מה זה סאונד קלאוד, יש את כל התוכניות, אפשר לראות... סאונד קלאוד זה אפליקציה, בסדר? שאפשר לשמוע בשירים. יש סקסס על הבוקר, אבל פודקאסט זה בעצם רק אודיו וזה שידור של תוכניות, כמו שאתם שומעים אותנו עכשיו, גם עם אודיו וגם בווידאו, לפעמים זה לא נוח, אתם יכולים לשמוע אותנו מהאוטו, מהמטוס, תראו איזה יופי, סקסס על הבוקר, הופ, רואים? בסאונד קלאוד. סקסס על הבוקר בסאונד קלאוד, זה אומר שאני יכול עכשיו לשים פה פליי. ולשמוע את התוכניות. ולשמוע את התוכנית. אבל למה לא שומעים? סקסס על הבוקר! בוקר טוב, מסיחים והעריות. מסיחים והעריות. מה קורה? טוב. איך נראה יפה? נראה יפה יפה. רק רצוי להוסיף על מה כל תוכנית. זה כבר יותר משודרג. מתישהו נשתפר. זה כבר יותר משודרג. כל הזמן משתפרים. נכון. אז אפשר יהיה עוד יומיים, שלושה, גם בחנות האפליקציות של... זה בעצם מגיע. למי שיש אייפון, מגיע לו פודקאסט. זה כך קוראים לאפליקציה, פודקאסט. פשוט תחפשו סקסס על הבוקר ואתם תמצאו אותנו. למי שיש אנדרואיד, יש אפליקציה בשם קאסט בוקס. שזו אותה, בעצם אותה גברת בשינוי אדרת, וגם שם סקסס על הבוקר. אתם תראו את כל 107 תוכניות שלנו. שווה. אז אתם מוזמנים בהחלט. ודרך אגב, סאונד קלאוד, שזו אפליקציית מוזיקה מדהימה, אפשר לנסוע באוטו, לשים סקסס על הבוקר, ואנחנו נראה מוזיקה שלכם. איפה שאתם רוצים, אנחנו בכל מקום. אנחנו נמצאים. יש לנו שאלה של גיל. הוא אומר, קראתי חצי מספר כפפות, חזק מאוד, תקרא את הכל, בכלל יהיה מחוזק, סוף. כמה אנחנו מקבלים, שתדע לך, המון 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 פרגון. פידבקים על הספר, וואו. המון פרגון. לגמרי. אנשים מאוד אוהבים, חברים, זה ההזדמנות לקנות את מחיירות ללא כפפות. מי שעדיין לא קנה. אנחנו לא מתביישים, אנחנו רוצים למכור. יאללה חברים, שיהיה סוף שבוע אש. תודה רבה שבאתם. ושיהיה שבוע עוד יותר חזק, ותזכרו יום שישי יום יתרון. לא חייבים לנוח. סופה שיתרון, אני הגדלתי את זה כבר. סופה שיתרון. ויאללה, ביי ביי.